שלום פרופסור יעקב פייטלסון. שלום וברכה דוקטור מילשטיין. הגעת ארצה, דיברנו על כל הנושאים עד שהגעת ארצה, ועכשיו תספר איך הגעת, איך התאקלמת, איך התקדמת, מה עשית, מה היו פעילותיך עד היום, בבקשה. טוב, זה שוב סיפור ארוך קצת. יש לנו זמן. נתחיל בזה שבשביל ינואר 72 הגעתי ארצה. הגעתי ארצה, ההורים ואחותי פגשו אותי, ומיד אחרי זה הועברנו למרכז קליטה בעתלית, וככה התחלנו את החיים שלנו בארץ. מכיוון שאני ידעתי עברית מסתבר די טוב, אז כבר בשני למאי אני כבר התחלתי לעבוד בחברת אלסין, בהתחלה בתור מהנדס מערכות לעיבוד נתונים, ואחר כך התקדמתי די מהר מאוד, הייתי ראש קבוצה ואחר כך ראש מדור. אבל זה לא רק היה סיפור של קליטה מוצלחת בתור מהנדס מחשבים, אלא היו גם דברים בדרך. אחד הדברים שקרו זה שכפי שאנחנו דיברנו עם חברים שלנו עוד בווילנה, מה נעשה אם סוף סוף נקבל אפשרות להגיע ארצה, אז הדעה הרווחת הייתה שזה לא מספיק, אנחנו חייבים לעשות משהו מצדנו, להביא את חלק שלנו, לתרום את חלקנו לפיתוח של מדינת ישראל. ובין היתר, מגלל כל מיני סיבות נוספות, הייתי מוזמן די הרבה פעמים למשרד הביטחון, ושם בין היתר הייתה לי אפשרות כזאת שממנה התרשמתי מאוד והתלהבתי מאוד, כמובן, הייתי בין 25 בסך הכל. זו פגישה עם משה דיין בפרוסדור של משרד הביטחון, שהלכתי לאחד הסיפורים שהייתי צריך. זה עוד לפני מלחמת יום הכיפורים. ובוא נגיד, הנגיעה נוספת במשה דיין הייתה בעקבות הודעה שקיבלתי יחד עם עוד חברים רבים, שהוא רוצה להביא אותנו בשפת ים התיכון, להראות מקום, שבו נוכל להקים עיר חדשה, כאשר אמרו לנו, הנה תראו, העלייה הגרמנית הקימה את נהריה, עלייה מברית המועצות, הקים עיר נמל חדשה על חוף ים התיכון, הביאו אותנו 250 איש בחמישה אוטובוסים ליל הריש, משה ליל הריש פגש אותנו יפה, סיפר לנו על הרעיונות האלה, ואנחנו בתומנו אמרנו, אוקיי, בסדר, אנחנו מוכנים, מתי צריכים להתחיל לעסוק בהקמת העיר הזאת? קיבלנו תשובה מחר בבוקר. מחר בבוקר הסתבר כהרגל בישראל במשך שנתיים, כאשר מתוך 250 איש בסופו של דבר נשארו 11, ואחד מהם הייתה קולגה שלי עוד מווילנה, מאותה מכון לפיתוח מחשבים, ישראלה, שהיא הייתה אחד מתוך 11 אנשים שהגיעו לחוף הים הזה, והיו... מה שמה של ה... ישראלה, ברח לי עכשיו שם משפחה שלה, רגע, אולי אני זוכר אחר כך, אבל בוא נגיד, 11 איש האלה היו הגרעין הראשוני להקמת עיר ימית. וכמו שאמרתי, אחד מהשותפות שלנו לאותו תא, הווילנאי בארגון, למה ויינסברג, הייתה אדריכלית של הפרויקט הזה, והייתה בצוות של אדריכלים שתכננו את הימית. כך שמבחינה הזאת היו דברים שהיו קשורים לפעילות קודמת. רגע, אז אתם הקמת את ימית אחרי מלחמת יום הכיפורים. זה נכון, אבל הביקור הזה הראשוני היה, אני חושב, באיזשהו מקום במרץ או אפריל 72, משהו כזה. כפי שהסתבר לנו בדיעבד, חוץ ממשה דיין, לא היו הרבה תומכים בממשלה, גולדה מאיר גם כן לא הייתה חסידה של הקמת העיר הזאת, ומשה, כמשה דיין כהרגלו, לא בדיוק נלחם על העמדות שלו, אם נתקל באי ההסכמות במסגרת המפלגתית, אז הוא לא לוחץ על זה. זה כמובן אחר כך קרה, אחרי מלחמת יום הכיפורים שהעיר הזאת הוקמה, אבל לא זה הנושא, כי פשוט זה
מקרה שמסביר מדוע אני עשיתי את הדברים אחר כך. ואז במשך אותם החודשים שעברו ולא קרה כלום, אז רובנו כמובן היינו צריכים לחיות חיים משלהם, לבנות הכל מההתחלה, לטפל במשפחה ולדאוג לפרנסה, וככה אני בשני למאי התקבלתי לעבוד באלסינט. לעומת זאת בעצם יכולתי להגיד בדיעבד, שאם הייתי בוחר הצעה אחרת שקיבלתי, זה היה אלביט, כי אלסינט ואלביט, זה היו שני מבנים צמודים במרכז המדע של חיפה, ואני התקבלתי גם לשם, משום מה בחרתי באלסינט, וככה אני עבדתי שם עד ל-31 בדצמבר 72, כאשר התגייסתי לצה"ל במסגרת שירות של שלב ב', ו-31 דצמבר 72, שזה למעשה, תמיד חגגנו את השנה האזרחית החדשה, פה אני חגגתי אותה על חול במכמורת, באוהל סיירים, וככה התחלתי את השירות שלי בצבא. השירות הזה כמובן היה קצר, ואחרי 3 חודשים, אחרי שכבר הוסמכתי להיות מפקד תותח, נ"מ, חזרתי לעבוד באלסין, והתקדמתי שם, ואז תוך כדי שיחות שהיו כמובן בענייני דיומה, המתח שהיה עם מצרים, סוריה. לא היית נשוי, נכון? הייתי נשוי עם בן כבר. היית כבר עם בן. כן, הגעתי עם בן, ודוד, שזה גם כן סיפור של הצלחה בשבילי, נגיד זה ככה. ואז תוך שיחות שהיו לנו בכל הנושאים שהיו קשורים למצב הביטחוני בארץ, התחושה שלי לא הייתה נוחה. ואני אמרתי את זה לחברים בעבודה, תראו, כאשר אתם מדברים על כולנו לעומת המצרים, הסורים וכאלה, כל זה טוב ונחמד, אבל זה משום מה מזכיר את הדיבורים שהיו בצבא הסובייטי לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. איך אומרים, אנחנו עם כובעים, נזרוק אותם ונקה באויבים שלנו, נמלא אותם בכובעים. אני הייתי חושב שצריך להתייחס בצורה יותר רצינית. מסתבר שאני צדקתי. ואז בשישי לאוקטובר 73, זה היה שבת, אני זוכר את זה כמו עכשיו, הייתי בבית ופתאום אזעקה, בהתחלה לא הבנו מה קורה, אבל שמענו ש... במדרגות של הבניין שלנו, בחיפה ברוממה, יש עוד דהירה של לא סוסים, אבל של אנשים. ואז התברר לנו שזה לא הייתה סתם אזעקה, אלא זה הייתה אזעקה בגלל התקיפה שהייתה בחיפה על ידי הסורים. וזה קרה בשעה 2, אני זוכר את זה כמו עכשיו, בשעה 6 אני כבר הייתי ביחידה שלי. מבחינה הזאת הכל הלך חמק. איזה יחידה? ארטילריה? נ"מ, כן. נ"מ. אני, האמת היא שבצבא הסובייטי הייתי סגן במפקד תחנת מקם, ובצבא הישראלי הייתי סמל מפקד תותח נ"מ, שאומנם תוצרת שלו הייתה פולנית, אבל זה תותח סובייטי. כן. ככה מגלגלים את הדברים. וכאן התברר לי שהתחושות שלי היו נכונות, כי פתאום הסתבר שהיחידה שלנו יכולה להצטייד רק בתותחים של בית ספר לנ"מ, שבו ממש לפני חצי שנה אנחנו נפרדנו מהם. ועוד דבר אחד, הצוות שלי הצטייד, אני כמפקד קיבלתי עוזי מחסנית אחת, ועוד 3 רובים ל6 חברי הצוות שלי, עם 5 כדורים לרובים של מאוזר, של צ'כים, 5 כדורים, ועם זה שלחו אותנו לתפוס עמדה, כאשר התפקיד שלנו הראשוני היה להבטיח את מחלי הנפט באשדוד, ובאותו לילה כשהתייצבנו שם הודיעו לנו הודעה משמחת שהמצרים שלחו מסוקים עם קומנדו שלהם לכיוון שלנו, שאנחנו נתכונן. טוב, הרבצתי איזה נאום ציוני לחבר'ה שלי, תפסנו את העמדות, והבעיה הייתה נוספת אצלנו, שהפגזים שאנחנו קיבלנו לתותחים האלה היו חדרי שריון. בוא נגיד, נגד, בתור נ"מ זה לא בדיוק הפגז הכי מתאים שיכול להיות. למזלנו, חיל האוויר שלנו היה
ברמה והפיל את המסוקים עוד לפני שהגיעו. ככה התחלתי. באמת שלחו מסוקים לכיוון אשדוד? זה מה שנאמר לנו. רגע, אבל אתה גם נאמר לכם שחיל האוויר הפיל את המסוקים האלה? זה אחר כך, אחרי לילה שחיכינו במתח, מתי זה עומד לקרוא לנו, הודיעו לנו שהסכנה עברה, כי המסוקים האלו פלו בדרך. זה מה שאנחנו, ככה אנחנו התחלנו, סיימתי את המלחמה בבירת מדה, ואחרי חצי שנה השתחררתי במרץ 74. אבל בזמן המלחמה היית באשדוד. לא, בהתחלה באשדוד, אחר כך הביאו אותנו לאלריש, ואחר כך התגלגלנו בהתאם. בסופו של דבר סיימנו את כל התפקיד שלנו שם בבירת מדה. ויריתם על איזה מטוס מצרי או שלא? כן, ירינו, רק הסתבר שירינו על מטוס שלנו, על איזה סקייחוג שלא היה לו, בוא נגיד, זה התאום שהיה, שמשום מה החליט לנסות את הכלים שלו ממש מול סוללות שלנו, ואז חלק הגיבו על זה וירו עליו, חלק התבלבלו ולא ידעו מה לעשות, כי לא היה ברור, עם כל ההכשרה שלנו בזיהום מטוסים, כאשר זה קורית התקפה ופצצות נפלות ממש מול אף שלך, חומרים, לא תמיד אנשים מסוגלים להגדיר האם זה אויף או אם זה ידיד, וחלק מהסוללות של היחידה שלנו ירו עליו, חלק לא. והוא נפל? פגעתם בו? הוא לא הופל, זה מה שאני יכול להגיד. האם פגעו בו, אני כבר לא זוכר. תגיד לי, מה שם הגדוד שלכם, או מה שם האגד שלכם? איזה מספר, אתה זוכר? כבר לא זוכר, אני זוכר רק את המספר חייל שבקיד 274-180. זה אני יכול, עכשיו זה יקנה ולהגיד לך. אז אחרי חצי שנה השתחררת. אחרי חצי שנה השתחררתי, וכאן מסתבר שזה היה לטובה בשבילי, בגלל שגם הייתי עולה חדש, גם חייל משוחרר כדי מלחמה, אז זכיתי למשכנתא גדולה שיכולתי לקנות את הדירה הזאת שאנחנו גרנו ברוממה, ברחוב אורן, כך שמבחינה הזאת אישית זה יצא לטובה, וגם נולד לי בן שני, יורם, ו... הנה, הנה, אלו חיים. עכשיו, המשכתי לעבוד בלסין, התקדמתי שם די יפה, בסוף גם הייתי ראש צוות כזה שהוקם כניסיוני והיה די מוצלח. המטרה שלנו הייתה לייצר מערכת למחקרים של פיזיקה גרעינית, multi-channel analyzer, וטוב, אני אדלק על כל הסיפור הזה, כי... רגע, אבל מה אתם מלסין עבד עבור משרד הביטחון ועבור צה"ל? הוא בעיקר עבד בתחום רפואי, וגם מחקרים של פיזיקה גרעינית. לצה"ל אני הגעתי קצת יותר מאוחר עם הפרויקט אחר, אבל פה אני פשוט אדלק על העניין הזה. ההשפעה של המלחמה הייתה כמובן מאוד חשובה, כי לפני זה אני לא חשבתי שאני אצטרף לפעילות ציבורית או פוליטית, ודאי לא, אבל פה אחרי מלחמה, כמו רבים אחרים, זה התחיל לעניין אותנו, ואני הושפעתי מאוד משני אנשים יקרים, שניים זכרונם לברכה, זה יוסף דוריאל, מהנדס יוסף דוריאל, ופרופסור עזרא זוהר, שניהם כל אחד בתחומו היה שם מוכר. דוריאל היה זה שהגיש למטכ"ל ממש מספר חודשים לפני פרוץ מלחמת אוקטובר, מלחמת יום הכיפורים, את העבודה שלו שבה הוא הצביע על מה שקרה במתקפת ט' בווייטנאם נגד אמריקאים, והוא כתב שם שההפתעה כזאת יכולה בהחלט לקרוא גם לנו, והסתבר שהוא צדק. מתקפת ט' בווייטנאם זה היה לראש שנה חדש הווייטנאמי. ואנחנו קיבלנו את ההתקפה אומנם לראש השנה אלא ליום הכיפורים, אבל גם פה, כפי שיודעים עכשיו, הכוונה הראשונית הייתה ראש השנה. אז בהשפעה שלהם אני הצטרפתי קודם כל לתנועה שהם הקימו בשם ישראל חדשה, וככה נכנסתי לפעילות ציבורית ופוליטית, כאשר הגלגול היה כזה, שישראל חדשה בהתחלה זכתה לתמיכה מאוד מאוד רחבה, אפילו יותר מתנועת השינוי שהייתה במקביל באותה תקופה, אבל מה שגרם
בסופו של דבר להפסיק להתקיים, היו שני דברים. קודם כל זה שידין הצטרף לשינוי והקימו את דש, את התנועת דש, זה שפרופסור זוהר, בגלל שהיו בעיות של גיוס פיננסי לפעילות פוליטית, הגיע למסקנה שעדיף ללכת להתחבר לגוף אחר, שיש לה יותר סיכויים, וזאת הייתה לעם, שנכנסה אז, הצטרפה לקח הוקם ליכוד, שאתה זוכר, הצופים המבוגרים יותר זוכרים, ואז יוסף בריאל לא הצליח להרים את המשימה הזאת לבד, וחלק הנותר, רובו לפחות, הצטרפנו לאריאל שרון, שהקים תנועת שלום ציון. וככה הגענו לבחירות של 77, כאשר אני הייתי אחד הפעילים הבכירים בצפון, בחיפה, ועשיתי שם כמה פעולות כאלה, שאחרי ניצחון ואחרי מהפך, כאשר בגין הרכיב את הממשלה, אריאל שרון צירף את השלום ציון לליכוד, זאת אומרת, למעשה הוא חזר לליכוד, כי הוא היה מייסד הליכוד במקור בהתחלה, וככה מצאתי את עצמי תחילה כחבר תנועת החירות, ואחר כך תנועת הליכוד, וגם חבר מרכז של חירות ומרכז של הליכוד, אבל באותה תקופה אני די התאכזבתי מפעילות פוליטית, כי אחרי פעילות די מעניינת ומאוד מאוד רצינית במסגרת בחירות לכנסת, אני הייתי ברשימה של שלום ציון או במקום עשירי או ב-11, אני כבר לא זוכר. על כל פנים, נכנסנו לבחירות בהסתדרות, ומה שראיתי שם, שכנעתי שזה אולי בעצם לא בשבילי כל הפעילות פוליטית הזאת. אריאל שרון ניסה לשכנע אותי בכל זאת להישאר ולתפקד ולפעול שם, ולכן הוא צירף אותי למרכז ליכוד, אבל אשתי התנגדה בצורה נמרצת בעניין הזה, וגם אני לא הייתי הכי מאושר ממה שראיתי. אז פה התעוררה שאלה חדשה. התחלנו לדבר על כך ש... טוב, מה קרה? אנחנו התברגנו. גרים בדירה יפהפיה, במקום יפה בחיפה, מסודר, התקדמתי בתפקידים בכירים באלסין, אבל זאת הייתה המטרה העיקרית שבשבילה אנחנו עלינו ארצה, הרי רצינו לעשות משהו נוסף. ואז אשתי לאה אמרה לי, תפסיק לבלבל את השכל, אתה חושב שצריך לעשות משהו, אז תעשה. הרי אתה, כאשר אתה מחליט משהו, אז אתה עושה, אז תעשה. התחלתי להתעניין, מה עוד השפיע עליי, זה סיור שאריק שרון ארגן לחבריו ביישובים חדשים שהוקמו ביהודה ושומרון. ובסיור הזה שהייתי איתו, הוא גם אמר לי דבר אחד, שאני זכרתי את זה טוב מאוד, גם היום אני זוכר, וגם השתמשתי במה שהוא אמר, הוא אמר, יעקב, אתה יודע, מה שנוכל לעשות היום, יהיה קשור לעשות מחר, ובלתי אפשרי מחרתיים. המשפט הזה נחרט אצלי, והסביר אחר כך למה זה גרה. ואז עם עוד חבר אחד נסענו לקרני שומרון, כי זה היה יישוב מאוד סימפטי, מאוד מצלח, באותה תקופה ככה היה נראה לנו, ומה עוד, החבר'ה שם אמרו שהם לא חלוקים, שהם מוכנים לקלוט גם אנשים לא דתיים, ובאמת התרשמנו ביישוב, באנשים, זה היה מאוד נחמד. דבר אחד, בכל זאת, צלצל באוזניי והפריע, זה שאמרו לי, טוב, אנחנו, לא אכפת לנו שאתה לא שומר שבת, אבל בשבת, אם אתה תרצה לנסוע, תשאיר אותו מחוץ לגדר. כשחזרתי לזה, עם אשתי, אז היה ברור שאנחנו כאן נתקל בבעיה. כי אנחנו, עם כל זה שאנחנו לאומיים מאוד, ומחשיבים מאוד מסורת, לא רק מחשיבים, מכבדים אותה, ואת המערכת דת יהודית וכך הלאה, אבל עדיין זה יכול ליצור לנו בעיה, כי ילדים יצטרכו ללכת לספר דתי, ואנחנו משפחה חילונית, לא כל כך הלך. ובדיוק אז נודע לי מהשיחות שהיו שבחיפה, יש משפחה שהצטרפה להתארגנות, שנקראת גרעין תל אביב, והיא מתכננת, הגרעין הזה מתכנן להקים יישוב עירוני, חילוני, בשומרון. איך זה נקרא? גרעין תל אביב?
טרינטל ויזניקר. מי שהקים אותו זה היה מהנדס יוסף בר אילן, אחד העובדים הבכירים בתעשייה הצבאית וחברים שלו. ואז פנינו לשם, עברנו את מבחני קבלה, ביקור משפחתי, לראות איך אנחנו, מה אנחנו. אשתי הייתה מורה למתמטיקה, וזה עניין אותם, וככה אנחנו מצאנו את עצמנו באוגוסט, ב-17 אוגוסט 78, בין שלושת המשפחות הראשונות שעלו לגבעה שהשכנים שלנו קראו לה ג'בל מט, הר המוות. על הסלעים האלה עלינו עם משפחה, היינו בשלושת המשפחות הראשונות שעלו אז באותו יום לגבעה הזאת, וכך התחיל הסיפור חדש לגמרי. אני כמובן לא יכולתי להמשיך... מה הסיפור אריאל? אריאל. בהתחלה, כשעלינו, היה אז נקרא עדיין תמנת חרס, על שם עיר של יהושע בן נון, שהקבר שלו, דרך אגב, הקבר של חברו קלב בן יפונה, נמצא ביישוב שנקרא חרס, ליד אריאל של... תגיד בדיוק איך, תמנת חרד? חרס, תמנת חרס. תמנת חרס. כן, זה יישוב, עיר שיהושע בן נון בנה אותו, שם נקבר כאן. אבל אחרי זה, הוועדה הממלכתית של ממשלת ישראל שמות, בחרה שם אריאל, כאשר פה אני חייב להגיד דבר כזה, בתוקף תפקידיי שם, קיבלתי הרבה משלחות, ומשלחת מארצות הברית אחת, שאלו אותי, תגיד, זה על שם אריאל שרון, וזה נקרא אריאל. אמרתי, לא, זה על שם ירושלים, זה אחד השמות ירושלים. מה שאני יכול להגיד לכם, שהדרך מאריאל מובילה לשרון. כן. אז ככה אני מצאתי את עצמי באריאל, ופתאום מצאתי את עצמי, רחב, כמה ימים אחרי זה אני כבר הייתי במילואים בצבא, ואז קרו כמה מקרים שהראו לנו איזה איכות יש לאנשים שאני הצטרפתי להם. הבן שלי, דוד, נפל לסלעים ונפצע, מיד התארגנה קבוצה שהורידה אותו לבלינסון, לפתח תקווה, טיפלו בזה, עזרו, למרות שכמו שאמרתי, אני לא הייתי שם, הייתי בצבא. מה עוד היה סימן מאוד מעניין בשבילנו, מאוד מעודד, הייתה לי כבר בת שירלי, שהייתה בדיוק בת שנה, ב-12 ליולי, ואנחנו עלינו ב-17 ליולי, וכאשר הבאתי אותה לאשקובית, לדירה הקטנה הזאת הזמנית, שמתי אותה לרצפה של אשקובית, והיא התחילה ללכת. עד אז היא לא הלכה. שם, באותו יום, בשעה הזאת שהגענו, היא התחילה ללכת. ככה התחלתי את הסיפור של אריאל. מהר מאוד הסתבר שהקימו ועד תושבים, ובבחירות ועד התושבים האלה פתאום נודע, הסתבר לי שבחרו בתור אחד מחמשת החברים שם, מדוע? כי אנשים הרי חקרו מי אני, מה אני, ידוע לקשרים שלי עם אריאל שרון, החליטו לרתום אותי לדבר הזה, ככה מצאתי את עצמי פעיל ציבורי. מה עוד, שאחרי כמה זמן הטילו עליי להיות בקשר עם משרד השיקום בנושא של הבנייה בריאה. ככה מהנדס מחשבים, מהנדס מערכות, הופך להיות פתאום איש בניין. אני לא המשכתי לעבוד באלסין, למרות שהם מאוד מעוניינים והלכו לקראתי בצורה יפה מאוד, כי הנסיעה מאריאל דרך כפרים ערבים כל יום וחזרה, זה לא בדיוק עוזר להרגשה ולבריאות ולחיים. ואז התקבלתי לעבוד בתדירן, בחטיבת תקשורת בפתח תקווה, ושם נוצר לי קשר נוסף עם, אחרי תקופה מסוימת עם צה"ל, בגלל שתדירן זכתה בפרויקט של אבן יקרה, פרויקט תקשורת ברמה של נאט"ו, ככה דיברו אז, ואני הייתי וקיבלתי תפקיד שם ראש מדור של בדיקות שדה, אבל לא המשכתי עם זה הרבה, כיוון שהדברים התגלגלו באריאל בצורה כזאת, שאני לימדתי בצומת דרכים חדשה, האם אני ממשיך במקצוע שלי או שאני עושה משהו אחר. והסיפור הוא התחיל מזה שכאשר
הייתי בקשרים במשרד השיכון, מהר מאוד מתברר לי שהם במעשה מסוגלים לעשות מעט מאוד. להוסיף עוד מספר השקוביות, כך שיהיו 200 השקוביות ביישוב הזמני, ולבנות 61 קוטג'ים של אשטרום, ובזה נגמר העניין, כיוון שזאת הייתה תקופה של משבר כלכלי מאוד רציני בארץ, שהלך והחמיר, בתחילת שנות ה-80 הוא כבר הגיע לאינפלציה של כמעט 500%, כך שבמשרד השיכון היו בעיות עם התקצוב של התוכניות האלה. הייתה תוכנית שאושרה להקמה בעתיד, זה היה תוכנית של להקים 400 יחידות דיור בבתים של בני שלוש קומות, בנייה מודולרית, בנייה של חברת מודול בטון, כאשר תקציב הספיק להם רק לחצי מזה למטה. ואז תוך כדי זה אני תמיד מחפש פתרונות, כמו שאמרתי, אבא לימד אותי לפסיון חיים שלו, וגם שלי לימד אותי שאין מצבים בלתי אפשריים, ורק צריך למצוא פתרון, ואיך להפוך את החיסרון ליתרון כדי לקדם את העניין. אני פניתי למשרד השיכון ומצא שאנחנו נקים עמותה לבנייה עצמית, ואם אין כסף למשרד השיכון, אז לפחות שיתנו לנו מגרשים, אנחנו בעצמנו נמנה את זה. הדבר הזה זכה גם לאהדה באריאל, בתושבים, לא כולם. מי שהיו חברים שלי באותה, בעצם תושבים, לא בדיוק אהבו את זה, כי הם חשבו שזאת תחרות. וחוץ מזה, במשרד השיכון הבהירו בצורה חד משמעית. הניסיון של בנייה עצמית, היה להם ניסיון בכרמיאל, באותה תקופה, הוא ניסיון כושל. אנשים, כאשר הם צריכים להשקיע מכספם ולתארגן לבד, מהר מאוד מגיעים למבוי סתום, ויש בעיות איך להתמודד עם זה. וככה חשבו גם חבריי במועצת התושבים. אני חשבתי שאנחנו נצליח, והסתבר בסופו של דבר שאני צדקתי. הצלחתי להגיע לאישור של 100 מגרשים לבנייה עצמית, וחלק מאלה שהתנגדו לזה הצטרפו, בגלל שזה למעשה הפתרון היחידי שהיה אז. אזכיר עוד נקודה אחת שהייתה כאן חשובה, הדעה בממשלת ישראל, זה הייתה ממשלת ליכוד, הייתה שיש בעיות קשות, וכאשר אני פניתי לסגן שר האוצר חיים קופמן, זכרו לברכה, עם הצעה שיפנו, יתנו אפשרות לבנות באריאל, הוא הסביר לי אורכות עד כמה שבעיות קשות, צריך לטפל בעולים חדשים, צריך לטפל בזוגות צעירים, ובהתיישבות בכלל, ובהתנחלות ביהודה ושומרון, אין מספיק כסף לזה, לכל הדברים האלה, זאת בעיה. אמרתי לו, חיים, אתה יודע, יש לי שאלה כזאת אצלך. אתה לא חשבת שאת הפתרון לכל הבעיות שאתה מזכיר, זוגות צעירים, עולים חדשים, וכך הלאה, אפשר לעשות באותו מקום, באותה תוכנית, באריאל למשל? הוא הסתכל עליי בצורה מופתעת כזאת. בסופו של דבר, משרד השיקום הסכים גם למהלך נוסף שלי. ואני הגעתי למהלך הזה מתוך, איך אומרים, זה הכל הליכה בהתפתחות. כן, אבל אתה... כל הזמן עבדת עדיין בתדירן באותו זמן. כן, באותה תקופה עבדתי בתדירן, וגם כמו שאמרתי... זאת אומרת, אתה עשית את זה בהתנדבות כחבר עבד. כולנו היינו בהתנדבות. ואני אמרתי שבשביל לבנות עיר צריך צוות מקצועי וצוות שהתמסר 100% למשימה הזאת, אי אפשר לעשות את זה בהתנדבות. זאת הייתה שאלה שלי. ואני גם קיבלתי חיזוק והדרכה מאוד רצינית מדוד זסלבסקי, זכרונו לברכה, שבתקופה של גולדה, כאשר הייתה שרת הפנים, הוא היה מופקד על פתרון דיור לעלייה המונית שהייתה בתקופה הזאת. הוא היה גם אחד ממייסדים של היישוב שערי תקווה, ואני הייתי נוסע אליו להתייעצות, והוא בשלב מסוים אמר לי, יעקב, אתה כבר ראית שעם בני ביתך עיר אתה לא תבנה. גם זה שיש לאנשים קשיים, אמנם הצלחת והוכחת במשרד השיכון שאנשים כן מוכנים לשים את כספם על הסלעים האלה, כי כמעט כל המאה המגרשים התחילו לבנות ממש מספר חודשים אחרי שקיבלו את המגרשים האלה. אבל אם אתה רוצה לבנות עיר, אתה צריך ללכת על בנייה המונית של בנייה עירונית, ולזה צריך לפעול. וכשאני פניתי למשרד השיכון,
הם עשו, בצחוק אני אגיד, טעות נוספת, לא האמינו שיהיה בני ביתך. אחד מהמהנדסים הבכירים של המנהל הבנייה הכפרית שטיפל בנו, אמר לי אז שאם יבנו יותר משלושה, שלוש משפחות יבנו בני ביתך, אז הוא ייתן לי את הבקבוק של ויסקי. עד היום אני מחכה לויסקי הזה, אבל בנו לא רק מאה, אלא מעבר לזה. וגם פה, כאשר אני פניתי למשרד השיכון ואמרתי, אין לכם תקציבים, יש לכם תוכניות, תאשרו לי אפשרות לפנות לחברות בנייה פרטיות. מכיוון שאף אחד לא האמין לשיגעון הזה, ואנשים מדברים על ביטוח, ביטוח ממלכתי לבניית בתים, בגלל שאם יפנו אותם, שלא יפסידו את הכסף, ואני פה בא עם רעיון לפנות לחברות הפרטיות. הסכימו. מי שעזר לי כאן זה היה ישראל הראל, שהיה אז ראש מועצת יש"ע, והוא הפנה אותי למכירים שלו בסדר לבונה. מנהל, מנכ״ל חברת דיור של סלל בונה, היה, אם אני לא טועה, עזריה לבנטל, אם זיכרוני לא מתאו בשם, אני פניתי אליו, הבאתי אותו ואת הקולגות שלו לאריאל, הראיתי להם במה מדובר, הראיתי להם אותה תוכנית שהכין בזמנו מהנדס שמולי קורוויץ, לפעל שמולי קורוויץ, זיכרונו לברכה, ואמרתי שאנחנו רוצים ללכת את כל הקופה, ללכת עם הדברים האלה, ואז אחרי התייעצות היו דיונים מאוד קשים בסלל בונה. בעניין הזה יוסי שריד יצא חוצץ נגד הרעיון הזה לבנות בריא, ובכל זאת הם אמרו לי, אוקיי, אם אתה מביא 100 משפחות שמוכנות לשים 5,000 שקל דמי רצינות, אנחנו מוכנים לבנות. ארגנו פגישה גדולה מאוד בתל אביב, של גרעין תל אביב, מי שעזר לי בעניין הזה, זה אחד הפעילים הבכירים שם, שמוליק רפאלי, והשני זה דוד חסמן, היה זיכרונו לברכה. ואז, באותה פגישה שהייתה עם נציגים של סלל בונה, שהם הציגו את תוכניות של הקוטג'ים חלה, אני יצאתי ממנה עם תיק שבו היו 170 צ'קים, של 5,000 שקלים, הייתי בעננים. כי הוכחנו לסולל בונה, שלא 100, 170 משפחות מוכנות ללכת לזה, בדמי הרצינות. האמת הייתה שבסופו של דבר נשארו מזה רק מחצית, כן? אבל העסק התחיל לנו. כי אחרי סולל בונה, אני אדלק על כל מה שהספקתי לעשות שם, התחלה, הגיע רסקו, הגיעו בסופו של דבר במשך ארבע, כמעט 5 שנים שאני הייתי, אחר כך ראש מועצה שם, זה עוד מה, יהיו 14 חברות בנייה. ואריאל התחילה לצעוד קדימה, כאשר פה הגעתי לאותה צומת דרכים, בגלל שמשרד הפנים הגיע למסקנה שאריאל ראויה להפוך להיות שוב עצמאי, עם מועצה מקומית תחילה ממונה ואחר כך נבחרת, ואז העמדה של האומי יעמוד בראש. אז הבנתי, בעקבות ההצלחה שלי עם בני ביתך, בפניות של החברים שתמכו בי וחלה, שאני צריך לקבל החלטה. אם אני רוצה להקים עיר ולעשות את זה בצורה רצינית, אני חייב לקחת את זה על עצמו ב-100%. ואז היו בחירות באריאל, כאשר התנאי להיבחר ראש הרשות היה לקבל יותר מ-60% מקולות התושבים, כולם בחרו. אני זכיתי ב-73%, ואז הודעתי לתדירן, להנהלה של פרויקט של אבן יקרה, שאני פורש, וכיוון שנבחרתי להיות ראש מועצה באריאל. אגיד רק שהמשכורת ברוטו שלי בתור ראש מועצה היה פחות ממשכורת נטו שלי בתור דירה, אבל האתגר היה עצום. אז בוא נעצור פה, בוא נעצור פה ונתחיל אחר כך את החלק השני, מה עשית בתור ראש המועצה. אוקיי. אז בוא נעצור. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.